אך, המקלחת, המקלחת. זה לא צחוק. אפילו חלוצים חייבים להתרחץ אחרי יום של עבודה קשה בשדה. כשהגענו למצפה, סדרו מסגרת מוקפת בסקים. על האדמה הניחו לוחות עץ, העלו חצובה גבוהה עם חבית מים שלתוכה שאבו מים עם משאבות יד. התקלחנו במים קרים. גם בחורף השני היה עדיין קשה. הבחורות היו מתרחצות בגיגית עם מים חמים. הייתה תעלה שהעבירה את המים מהמקלחת לעצים שהיו על יד החומה בחוץ. בסוף בנינו מקלחת מסודרת מפחים עם רצפת בטון וספסלים ומדפים ואפילו מראה, תאמינו או לא. היה תא לבחורים ותא לבחורות. התקינו לנו ברנר שהפעילו כל יום אחר הצהריים בשביל המים החמים. המקלחת פעלה גם בזמן המלחמה, בזמן ההפסקות בהפגזות. כמה ליצנים היו זורקים אבנים על קירות הפח כדי שהבחורות יחשבו שזו הפגזה וירוצו החוצה באמצע המקלחת. אלה היו ימים אחרים.